רביעי בערב הייתי יורד חזרה להרצליה, הייתי יורד חזרה להרצליה, וככה עד למוצאי שבת או יום ראשון שבת. רק בקיץ של 2001, שני חברים שלי שלמדו משפטים באוניברסיטה העברית, תזכרו טוב שלמדו משפטים באוניברסיטה העברית, כשמיכל גורח תדבר על הסיבות למה אנשים עוברים לירושלים, באו אליי ואמרו, נראה לנו שנמאס לעשות השלב הזה, הלוך חזור, הרצליה, ירושלים כל יום, למה שלא נעבור לגור בירושלים, ולהלן מילתנו רחוב שופן בירושלים. ירושלים שאני הגעתי אליה, ירושלים של בין השנים 1967 ל-2001, 2002, 2003, מאופיינת בהרבה מובנים, גם שנים שאחרי, מאופיינת בהרבה מובנים, באיזשהו מאבק כוח מאוד גדול, מאוד משמעותי, מאוד דומיננטי בחיים הפוליטיים והציבוריים של העיר, בין שלוש קבוצות האוכלוסייה העיקריות שמרכיבות אותה. מצד אחד, הקבוצה הערבית, הפלסטינית, כל אחד לפי אותה בפוליטיה, כמו שבא לו, איך שבא לו להשתמש בכינוי. מצד שני, הקבוצה החרדית, ומצד שלישי, אני מרשה לעצמי להגיד אנחנו, כשאני מתגל על האנשים פה בקהל, הציבור הכללי, הציבור הפלוליסטי, הציבור הציוני, ציבור שמורכב מהקבוצה הציונית דתית ומהקבוצה החילונית פה בירושלים. התקופה שעברתי לגור בה בירושלים, תחילת המאה ה-21, הייתה תקופה קשה מאוד, קשוחה מאוד עבור הקבוצה הזאת, שאני באופן טבעי הרגשתי שאני משתייך. קודם כל הייתי פתע כמובן. אני מניח שכל מי שגר בירושלים בשנים האלה זוכר את הימים הנוראים של האינתיפאדה השנייה. יאיר פה שעזר לי עם המצגת הכניס שתי דוגמאות מזעזעות שנמצאות פשוט במרחק קריצה מאיפה שאנחנו נמצאים. הפיגוע במומנט במרץ 2002, 19 הרוגים, החבר שפוצץ את עצמו בכניסה לבר, אני רוצה לראות מה נשאר במומנט, זה מה שהיום, מי שלא מכיר, זה מה שהיום זה בריל. מי שלא מכיר זה מה שהיה פעם בפריל, ומי שלא מכיר זה מה שהיה פעם מומן. הפיגוע הנורא בקפה מומן, עבדתי אז כבחור במשקת ראש הממשלה, רק תחשבו אסטרטגית מה זה אומר, כל פעם שמגיעים אורחים אמריקאים, אני לוקח אותם מהמקום הזה ואומר, תחשבו על סיטואציה של פיגוע 50 מטר מהבית הלבן, ומה המשמעות האסטרטגית של אירוע נורא. היה לנו, בזמנו, יש בירושלים כ-40,000 סטודנטים, תראו את המספר הזה, כבוד מהמחיכה כוח תדבר על הגירה לירושלים, או בשולחן שידבר על חינוך יחד עם דוקטור מאיה חושן. היה לנו בירושלים פאב אחד בתקופה, קראו לו השוט, שבעיניי זה מאוד כרוני, וכשהיית השוט היה מין חדר שהוא קטן יותר מהחדר שאנחנו נמצאים בו, וכשרצית להגיע הייתי צריך ללחוץ על זמזם, הברמן, שבטח שישה אנשים פה זוכרים איך קוראים לו, הברמן היה מגיע, שואל, בודק שאתה בסדר, אתה לא טרוריסט, אתה בן אדם נורמלי, ונותן לך להיכנס לזרה, ונותן לך להיכנס. אלה היו החיים שלנו בירושלים בתקופה. ואם זה לא מספיק, אז ב-2003, בפעם הראשונה בהיסטוריה של העיר הזאת, נבחר לראשות העיר ראש עיר חרדי, אורי לופיאן. עכשיו תדמיינו לעצמכם את הסיטואציה, חלק מכם לא צריכים להתאמת יותר מדי בשביל לדמיין, כי חיו פה. תדמיינו לכם את הסיטואציה שהקבוצה שלנו נמצאת. מצד אחד, מול הקבוצה הערבית, אנחנו במאבק עצום שגובה חיי אדם, שמגיע לטרור, מאבק שהוא באמת עקום. ומצד שני, מול הקבוצה החרדית, אנחנו בפעם הראשונה בהיסטוריה של העיר הזאת, במגמת מדינת ישראל, נמצאים בנחיתות פוליטית אל מול הקבוצה החרדית. אני חושב שהדבר הטבעי ביותר, ההגיוני ביותר, עבורי לעשות באותה תקופה, היה לעשות בדיוק מה שהחבר'ה שלי, שלמדו איתי, השותפים שלי לדירה עשו, ביום שהם סיימו את הלימודים באוניברסיטה העברית, לקחו את הדברים, אמרו יפה תודה, ועברו לתל אביב. אבל אצלי קרה משהו אחר. אני התאהבתי בירושלים. יצאתי פעם, איפה מיכל שטרנדר? יצאתי פעם עם מיכל וכמה חברים שלה, לא יודע מי, אני יכול להיות שם אפילו פה. יצאתי איתם פעם ולשתות פעם. ואז מישהו אמר, ירושלים היא מיוחדת, זו עיר שאפילו לשתות בבירה בשבת מהמירה כל כך. ובזה התאהבתי. אין עיר שמאתגרת אותך כל כך כמו ירושלים. אין עיר שמציבה לך סימן שאלה על מי שאתה, על מה שאתה, על האידאות שלך, על הנרטיב הציוני שאני גדלתי עליו, ואני מניח שרוב האנשים שאני יושבים פה גדלו עליו, כמו העיר ירושלים. ובגלל זה אני החלטתי שלמרות האינתיפאדה השנייה, ולמרות העובדה שיש ראש עיר חרדי, אני נשאר בירושלים. עכשיו,
עכשיו, מה שהכי נחמד, שאני ממש לא מזוכר, לא הייתי לבד. אם תסתכלו על רוב ארגוני החברה האזרחית שמשפיעים על היום-יום של ירושלים היום, על רוב הארגונים שאתם איכשהו קשורים אליהם או שייכים אליהם, הארגונים הללו התחילו בתקופה הזאת של 2003, 2004, 2005. וגילו כמה קבוצה של אקסטנטרס, של אנשים שהגיעו לירושלים או אנשים שגדלו בירושלים ואמרו, העיר הזו שווה להילחם עליהם. העיר הזו שווה להישאר בה למרות כל הקשיים. אנחנו נראה לערבים שאנחנו נשארים בירושלים למרות האינתיפאדה השנייה, ואנחנו נראה לחרדים שאנחנו נשארים בירושלים למרות שהם בעליונות פוליטית. עכשיו, אתם יודעים מה נחמד במאבק הציבורי של הקבוצה הזאת? ניצחנו. עד סוף 2005, האינתיפאדה השנייה נגמרה, וב-2008 בחרנו ראש עיר שהוא באמת הפוסטר צ'יילד של הקבוצה שלנו. זרם בצנחנים, יזם הייטק, כל מה שיכולנו לדמיין שאנחנו רוצים מועמד של המחנה הפלורליסטי או המחנה הציוני. יודעים מה הבעיה? שקמנו יום אחרי הבחירות, והערבים נשארו בעיר, גם החרדים נשארו. שום דבר נשארו. בואו נדבר קצת על ירושלים, על נתונים על ירושלים. מה בעצם הייתה העיר שאותה חברה יחידית פעילה של ירושלים? עלה לידיה במחאות כפולות, היום שאחרי הבחירות ב-2000. אז קודם כל, עירית כבר הזכירה קודם. ירושלים היא העיר הגדולה ביותר בישראל. כמה גדולה? ירושלים היא 10% מתושבי מדינת ישראל. אין אף עיר בישראל שאפילו מתקרבת לכמות הזאת. תל אביב, שהיא השנייה בגודלה בישראל, היא רק חצי מהגודל של חיפה, אפילו פחות. ירושלים היא גם העיר הערבית הגדולה ביותר בישראל. הנתונים שאנחנו מראים פה הם השנתון האחרון. אז אתם יכולים לראות שאנחנו מדברים על משהו כמו 330 אלף ערבים בישראל שגרים בירושלים, רק בשביל להבין כמה אוכלוסייה ערבית בירושלים יותר גדולה מכל עיר אחרת במדינת ישראל. העיר הערבית השנייה בגודלה במדינת ישראל זו נצרת, ונצרת ב-75 אלף תושבים. זאת אומרת שבתוך האוכלוסייה הערבית של ירושלים אתה יכול להכניס 4 נצרת וישאר לך עוד איזה אום אל פחם. זה כמות עצומה במונחים. האוכלוסייה הערבית בירושלים יותר גדולה מכל עיר ערבית אחרת ביהודה ושומרון, והיא קטנה באזור שבין הירדן לים, היא קטנה רק מעזה, שיש בה חצי מיליון. ירושלים היא גם העיר החרדית הגדולה ביותר בישראל, עם 230 אלף חרדים. העיר החרדית השנייה בגודלה בירושלים בישראל, בני ברק, יש בה משהו כמו 185 אלף חרדים. וכמו שעירית הזכירה, גם כשמדובר על אוכלוסייה כללית בירושלים, אנחנו מדברים על עיר מאוד מאוד גדולה, קטנה, שנייה, רק לתל אביב. עכשיו כאילו הקטע של הלוקל פטריוטיזם, אז חיפאים ותל אביבים מאוד אוהבים להציג את עצמם בעיר מעורבת, חיפה זה מאוד מאוד חזק, העיר של עצמם. שימו לב לחלוקה האחוזית, בירושלים אנחנו מדברים על 38% ערבים, אנחנו מדברים על 27% חרדים ו-36% באוכלוסייה הכללית, וחיפה המספרים האלה אפילו לא מתקרבים, 11% ערבים, ואחוז שהוא כמעט שולי, ו-2-3% תל אביב ואפילו לא מתקרב. כמו שאמרתי, אין עוד עיר מעורבת בישראל שמאתגרת את הנרטיב הציוני שהקבוצה הזאת, הקבוצה הפלורליסטית, הקבוצה הכללית גדלה עליה כמו איפה. אז ברור שזה אתגר אחד שהעיר ירושלים... האתגר השני שירושלים מתמודדת איתו זה האתגר הכלכלי. כולם יודעים מה זה השתתפות בכוח העבודה? השתתפות בכוח העבודה זה כמה אנשים בתוך כלל האוכלוסייה, קמים בבוקר ומחליטים שהם הולכים לעבוד. יכול להיות שיש להם עבודה, יכול להיות שהם מובטלים, אבל הם רוצים ללכת לעבוד. מי לא נמצא בכוח העבודה? מי שלא נמצא בכוח העבודה זה כמובן מי שבצבא. מי שלא נמצא בכוח העבודה זה בן אדם שהחליט להישאר בבית ולגדל ילדים, עושה את המדד, עושה את המדד. מי שלא נמצא בכוח העבודה, מי שלא משתתף בכוח העבודה, זה כמובן תלמידי ישיבות. עכשיו תסתכלו על המספרים האלה של ירושלים. באוכלוסייה הכללית אנחנו מדברים על אחוזי השתתפות מאוד מאוד גדולים, 83% אצל נשים, 88% אצל גברים. כשאנחנו עוברים לאוכלוסייה החרדית, המספרים האלה יורדים דרמטית, 70% אצל נשים, רק 43% אצל גברים. זה אומר שיותר מאחד מכל שניים מהגברים החרדים בעיר לא הולכים בבוקר לעבודה. גם אצל הערבים בעיר
בירושלים הנתון מאוד מעניין, 84% מקרב הגברים הולכים לעבוד, זה נתון שכמעט זהה לנתון של האוכלוסייה הכללית, רק 22% מהנשים הנשים הערביות הולכות לעבודה, זה נתון שהוא נמוך משמעותית אפילו מהנתון של נשים ערביות בישראל בכלל של 35%. חכו לימית נפתלי שתדבר הרבה על הנושא הזה בהרצאה של הכלכלה, ותכינו שאלות לשולחן העגול שיהיה איתה, כי יש לה הרבה מה להגיד על זה, ואני לא מסכים איתה. מה שהופך את זה לעוד יותר מעניין. יש לנו שתי קבוצות אוכלוסייה, שאחת היא 38% מהעיר, השנייה 27% מהעיר, ובשניהם יש אחוזי השתתפות נמוכים. אלה גם שתי אוכלוסיות שבאופן יחסי יש להם הרבה ילדים. מה המשמעות של זה? עיר מאוד עקיף. תסתכלו על אחוזי העוני בירושלים. מה שאתם רואים פה זה אחוזים ביחס לקו העוני של מדינת ישראל. תסתכלו על המספר הזה, 47% מתושבי ירושלים נמצאים מתוך קו העוני. זה אומר שאם הייתי לוקח את החדר הזה ומחלק אותו באמצע, מחצית מהחדר הזה באופן ממוצע נמצאת מתחת לקו העוני. מחצית מהחרדים נמצאת מתחת לקנון ו-79% היום ל-75%, וכמו שאמרתי, אנחנו נמצאים בדיוק במעבר בין השנתון הסטטיסטי של 2015 והשנתון הסטטיסטי של 2016, מועד עדכון הנתונים, אז הנתונים יהיו קצת שונים במצגות אחרות שאתם תראו לנו, אבל עדיין 8 מכל 10 או 3 מכל 4 ערבים בעיר הזאת חיים מתחת לקנון, זו המציאות שאנחנו חיים בה ביום יום שלנו, גם אם אנחנו משתדל להתעלם מזה, כמה שתנסו להתעלם מזה, אנחנו לא ניתן לכם מגילה ויקטן לדבר פה על מזרח ירושלים היום, ונספר לכם עוד קצת על כמה המציאות הכלכלית בעיר הזאת. אנשים מאוד אוהבים להגיד שאחוז העוני בקרב האוכלוסייה הכללית בירושלים הוא לא באמת משנה. כאילו כשאתה שומע על 47% או על 75%, 16% נשמע מאוד נמוך. אבל אני רוצה שתשימו לב גם לזה. שימו לב גם לזה. אחוז העוני בקרב האוכלוסייה הכללית בירושלים גבוה ב-60% מאחוז העוני בקרב האוכלוסייה הכללית בכלל. גם בקרב האוכלוסייה הכללית בירושלים יש לנו הרבה מאוד אנשים עניים, וגם לזה אנחנו נשתף בכל מדינות שם. אז אלה בעינינו שני האתגרים המרכזיים שהעיר הזאת מתמודדת איתם. כמו שאמרתי, אנחנו הולכים לדבר עליהם הרבה מאוד באירוע. אבל עדיין אני חושב, ויסלחו לי פה אנשים שעבדו עם ראש העיר, שבקדנציה הראשונה של ניר ברקת התמקד בייחוד בקבוצת האוכלוסייה, שכמו שאמרתי נוכחת פה, מה שקראנו האוכלוסייה. הרבה דברים מאוד יפים קרו בתקופה הזאת, תעשיית ההייטק הירושלמית קיבלה בוסט גדול, מה שהניב פירות בשנים האחרונות, כל אסטרטגיית הביומט של ירושלים התחילה בשנים הללו, אבל בסופו של דבר הגענו לבחירות 2013, בחירות 2013 הן בעיניי בחירות מרתקות. הן בחירות מרתקות כי לא היה בהן מועמד חרדי. אלה בחירות שהתמודדו בהן שני מועמדים. שניהם מתוך קבוצת האוכלוסייה הזו של האוכלוסייה הכללית. ועדיין הן בחירות מאוד מאוד דיכוטומיות ביחס, בהתפלגות ההצבעה. אז בואו נסתכל שנייה על המפה הזאת. זו מפה של אחוזי הצבעה בבחירות לראשות עיריית ירושלים ב-2013. אתם יכולים לראות פה אחוז ההצבעה בירושלים היה 39%, אבל מה שמעניין, מכיוון שהרבה מזרח ירושלים לא הצביעו בבחירות, אחוז ההצבעה בקרב האוכלוסייה היהודית 54%. בקרב השכונות החרדיות אחוז ההצבעה היה 62%, בקרב השכונות הלא חרדיות אחוז ההצבעה היה 52%. אחוז ההצבעה בישראל באופן כללי 51%, ברשויות מקומיות בכל הארץ 51%. המיתוס כאילו הלא חרדים בירושלים לא הולכים להצביע הוא לא נכון. פשוט לא הולכים להצביע באחוזים גבוהים, כמו אצל החילונים, כמו אצל החרדים, סליחה. המצגת הזו היא עבודה של... המצגת הזו, יש לי הוראה זו. המצגת הזו היא מצגת שהכין אריק שטרן, חוקר במכון, ובין השאר הוא פילח פשוט שכונה, אני לא יודע, עוד אתה יכול לראות? אוקיי, תודה. עוד חבר חדש. אז המצגת הזאת ממש לוקחת את כל השכונות בירושלים ובודקת את אחוזי ההצבעה שכונה שכונה שכונה. שימו לב להצבעה ברמת שלמה, שכונה כמובן חרדית לחרדים, 82% הצבעה, וזה יורד בדירוג, אבל שימו לב שבתוך השכונות שזה יורד יש גם שכונות כמו רמת שרת, כמו בית הכרם, עד שזה מגיע לאזור הזה, ובאופן מאוד מעניין, גאולה ומאה שערים רק 38% הצבעה. מה? בגלל... וכמובן, אחוז ההצבעה במזרח ירושלים, רק אחוז אחד, וגם תהילה בגלל זה. מה זה הצבע, יו? מה
והיום קרוב ל-60%. מספר החרדים העובדים גדל באופן מתמיד לאורך השנים האחרונות.
האחרונות, עד 2016, ואז הוא יתייצב על פלטו. יש שינוי דרמטי שקורה בחברה החרדית. אתם יודעים איך אני יודע את זה הכי פשוט? בגלל זה. זו תמונה ממאה השערים של תגובה של חייל חרדי שתלויה ברחוב היום. לפני 10 שנים לא הייתה תמונה כזאת. סיבה שלא הייתה תמונה כזאת? כי אנשים לא חששו מהתופעה. יש דבר שאתה יודע כשאתה חוקר, זה שכשאתה רואה תגובה אלימה, עוינת, של קבוצה שהייתה קבוצה בסגרגציה, של קבוצה שהייתה קבוצה סבורה, של קבוצה שלא נפתחה לעולם עד שלב מסוים, זה מעיד על משהו שקורה בתוך הקבוצה הזאת. היום יש לנו יותר ויותר אנשים, דרשתי רחלי אינימנבוים, מעריכה שהיום יש משהו כמו 30% בתוך החברה החרדית, שרואים את עצמם כחלק ממעמד הביניים. ובתוך הקבוצה הזאת יש משהו כמו 10%, זאת אומרת שליש באותו מעמד ביניים, של אנשים שקמים בבוקר ומגדירים את עצמם ישראלים חדשים. אני בטוח שכולכם רואים את השיח הזה בפייסבוק. אני בטוח שכולכם מבינים את זה. אני לא יודע לומר מה המשמעות של השיח הזה לגבי הבחירות הקרובות, יכול להיות שזה נמצא מדי, ולא נראה אותו, למרות שזה נמצא מפרש מעמד חרדי. אבל אני בוודאי יודע שבחיי היום-יום של ירושלים, לתופעה הזאת יש השפעה כזאת. מה לגבי זה? האם גם התמונה הזאת זה לא אקשן אלא ריאקשן? האם גם מה שקורה במזרח העיר הוא תולדה של תופעות אחרות שקורות בתוך החברה הערבית בירושלים ואנחנו ואנשים קיצוניים בתוך איזה מילים להם? שאלה מעניינת, הרבה יותר מורכבת, אבל חשוב להבין כמה דברים שקורים בחברה הערבית. אלה אחוזי הילודה בתוך במזרח העיר. בשנת 2005, החבר'ה שלנו מהשנתון הסטטיסטי ודוקטור מאיה חושן תדבר יותר מאוחר על כל מיני דברים שאנחנו עושים פה בירושלים סביב העולם של השנתון הסטטיסטי ואיך לומדים מידע, שמו לב לירידה דרמטית בשיעורי הילודה בקרב אוכלוסייה הערבית. עכשיו כל מי שלמד קצת מדינות פתוחות וכמה פתוחות יודע שהדבר הראשון שאתה לומד כשאתה רואה תהליך של מדינה, שעוברת ממדינה מתפתחת למדינה מפותחת זה ירידה באחוזי הלידה. שימו לב לירידה המשמעותית באחוזי הלידה. בין 15 שנה המספר הממוצע של ילדים באוכלוסייה הערבית ירד ב-1.2. באותו זמן, שימו לב גם כמובן לעלייה במספר היהודים, במספר הילדים לאישה יהודית. זה סקר שערכה האוניברסיטה העברית לפני כמה חודשים, הוא דיבר בדיוק על האירוע של 8,000 לנשים חרדיות. יש את הנתון של הפריון 6.7, זה משמעותי. בסדר, 6.7 אוכלוסייה חרדית כללית בישראל, אני לא יודע להגיד את זה. זה סקר שערכה האוניברסיטה העברית ביחד עם מכון סקרים פלסטיני. המזרח ירושלמים שענו לסקר הזה נשאלו האם לדעתכם פלסטינים, מזרח ירושלמים, צריכים להשתתף בבחירות המקומיות. אני מזכיר לכם, תושבי מזרח ירושלים הם תושבים, הם לא אזרחים. אין להם זכאות להצביע בבחירות לכנסת, אבל יש להם זכאות להצביע בבחירות לעירייה. באופן מסורתי, למעט בשתי מערכות בחירות שהיו ב-1993, אם אני לא טועה, הם לא הצביעו לכנסת, למועצה. גם כשהם הצביעו, אחוזי ההצבעה היו מאוד מאוד נמוכים. זה אחד מעניין, גם כשהם הצביעו לרשות הפלסטינית, אחוזי ההצבעה היו מאוד מאוד נמוכים. בכל אופן, 58% מקרב האנשים שנשאלו חשבו שהמזרח ירושלמי צריכים ללכת להצביע בבחירות הקרובות. אני לא יודע לומר לכם מה המשמעות של זה, אני לא יודע לומר לכם כמה אנשים ילכו להצביע, אבל אין שום ספק ש-58% זה מספר סופר משמעותי של אנשים שחושבים שילכו להצביע. עכשיו, שאף אחד לא יטעה, אף אחד מה-58% האלה לא מתפקד לליכוד או הופך להיות חבר במרכז הליכוד. כולנו מכירים את המדע. אבל, שימו לב לנתון הזה, מתנגדים לסיפוח מזרח ירושלים לישראל 97%. זאת אומרת, זה ברור שהעמדות הבסיסיות כלפי השלטון הישראלי במזרח ירושלים לא השתנה. מה שכן השתנה זה ההבנה שמשהו קרה במזרח ירושלים, שהעתיד של המזרח ירושלים הוא הרבה יותר כלפי מערב, היינו מערב ירושלים, ולא כלפי מזרח, היינו הרשות הפלסטינית, וגם זה משהו שמעניין לשים לב לב. מספר הפלסטינים, המזרח ירושלמי, שהגישו בקשה לעבור, לשנות את מעמד האזרחות שלהם, להצליח את מעמד התושבות כאן למעמד האזרחות, היה פחות מ-100 ב-2003 בזמן האינתיפאדה השנייה. ב-2016 זה הגיע לשיא של
שראוי לשים עליה את הלב, ועוד דבר אחד שהוא מאוד מעניין, וכמובן מספר מזרח ירושלים שעובדים במערב ירושלים, זה מתוך מחקר שעשו מריק שטרן ואחמד אסמר אצלנו במכון, שהעיד על זה שכמעט מחצית מהמזרח ירושלים העובדים, יש משהו כמו 75,000 מזרח ירושלים בתוך העבודה, יותר ממחצית, קצת פחות ממחצית מהם, עובד במערב ירושלים, ואומר אנשים שיש להם אינטראקציה יומיומית עם יהודים במקום העבודה שלהם, חלקם כפיפים, זאת אומרת, כמו עסקים, אבל חלקם תושבים, ולפעמים אפילו מנהלים של יהודים בדרגות הגבוהות. שקף אחרון, אני מקבל אותו בכל הרצאה, אני מרצה גם בעולם וגם פה בישראל, זו שאלה שקיבלתי כשעשיתי הרצאה במכללה לשפה. אתה אופטימי או פסימי? אז התשובה הראשונה שלי כמובן הייתה שאני ריאלי, אבל התשובה קצת יותר מורכבת הייתה השקף הזה. מה שאתם רואים פה בכתום הפה, זה אותה אוכלוסייה לא ציונית בירושלים היום. זאת אומרת, אותם 27% חרדים, סליחה, 27% חרדים ו-38% ערבים, והיחס שלהם ביחס לאוכלוסייה הציונית בירושלים. אתם יודעים מה הגרף הזה? זו מדינת ישראל ועוד 50 שנה. בעזרת השם כל האנשים שיושבים פה בחדר יהיו בחיים בשנת 26. והם יחיו במדינה שלפי תחזית של הלמ"ס עשה, במדינת ישראל, לא ירושלים, כן? הם יחיו במדינה שהרוב בה יהיה רוב לא ציוני. שהרוב בה יהיה רוב שיאתגר את הנרטיב הציוני שכולנו גדלנו. למה חשוב לי תמיד להראות את זה? כי ירושלים היא מעבדה. ירושלים היא מעבדה לאומית למה שיקרה במדינת ישראל. היכולת של כל אחד מאיתנו שיושב פה בחדר להשפיע על מרקם היחסים בין יהודים לערבים ובין קבוצה לא דתית, לא חרדית, לקבוצה החרדית בירושלים, ישפיע על איך שהילדים שלנו יחיו במדינת ישראל בעוד 50 שנה. זו מבחינתי המשימה הלאומית שלנו, בירושלים, זו המשימה הלאומית שלנו, הלא חרדים בתוך ירושלים, וזה בוודאי התחלה טובה לחמש הרצאות נפלאות על מה קורה בירושלים ואיך אפשר להתחיל. תודה רבה לכם.